המושגים ימין ושמאל שגורים מאוד בציבוריות הישראלית. נראה שרוב הישראלים יודעים היכן נמצא כל אחד מהם על הסקאלה הזו. אבל מה הם באמת ימין ושמאל בעולם ובארץ? נתחיל בהיסטוריה. עד המאה ה-18 המושגים הללו לא היו קיימים, כי פשוט אנשים לא הורשו להביע את העדפותיהם. מדינות אירופה ששלטו על מדינות רבות מחוץ ליבשת היו מלכויות או נסיכויות ברובן, שהשליט בכל אחת מהן לא רצה שמישהו יגיד לו מה לעשות. אבל החל מימי הביניים השתנו דברים בנושא ההקשבה לרצון העם. כבר בשנת 1215 כפו האצילים האנגלים על המלך ג'ון לחתום על מגילת זכויות עבורם, שנקראה מגנה קרטה. בשנת 1642 ניסה מלך אנגלי אחר, צ'ארלס הראשון, לבטל את מקום ההתוועדות של האצילים, שנקרא פרלמנט. האצילים מרדו במלך, וכעבור 7 שנים הוא הוכרע בקרב, נשפט ונאלץ להיפרד מראשו. מאז המלך או המלכה באנגליה אינם פוסקים בנושאי המדינה, אלא משמשים דמויות ייצוגיות בלבד. כעבור 140 שנה, ביולי 1789, מרדו הפועלים הצרפתיים במלך לואי ה-16, כבשו את בית הסוהר בטירת הבסטיליה בפריז, ודאגו גם הם להפריד את ראשו של המלך מגופו, באמצעות הצעצוע החדש, הגיליוטינה. מיד לאחר המהפכה נוצרו הביטויים ימין ושמאל על ידי אדם אחד, רוזן צרפתי בשם לואי הנרי גוביל, איש צבא שהפך לפוליטיקאי. הוא שימש למשך שנה בודדת יושב ראש האספה הלאומית הצרפתית. באולם הגדול ישבו יחדיו נבחרי העם כולם, תומכי המלוכה ותומכי המורדים במלוכה. כדי לסייע בספירת הקולות בהצבעות, חילק גוביל את הנבחרים למקומות קבועים. מימינו הוא הושיב את תומכי המלוכה, ומשמאלו את המתנגדים לה. כאשר נבחרו חברים חדשים לאספה הלאומית, נשארו המקומות הללו על כנם. הפרלמנט הבריטי אימץ את הסידור הזה גם בישיבותיו מאז תחילת המאה ה-19. מימינו של יושב ראש הפרלמנט ישבו נציגי האצילים, ומשמאלו נציגי הפועלים. לכאורה היה שוויון בין האצילים לפועלים, ולא כן הוא. בבחירות לפרלמנט, פתק אחד של אציל היה שווה 2 קולות, של יודע קרוא וכתוב כל אחד, ושל אנאלפבית רוב הפועלים חצי קול. אבל היה לפועלים ייצוג פרלמנטרי. מה מחבר בין תומכי המלך בצרפת והאצילים באנגליה שישבו מימין ליור? שמרנות בסיסית, כולל שמרנות דתית. ומה באשר למתנגדי המלך בצרפת ולפועלים באנגליה? רצון לשנות לטובת הפועלים כשהיום וברוח הקדמה שפיעמה באירופה. עוד אירוע אחד ראוי להיות מוזכר בהקשר זה, המרידות הלאומיות באירופה. בשנת 1848 מרדו עמים שונים ברחבי אירופה בשליטים שדיכאו אותם, ויצרו מדינות חדשות. קראו למרד זה אביב העמים. מאז אותו מרד, תחושות לאומיות גוברות במדינות רבות על נאמנות לשלטון, בוודאי כזה שנכפה עליהם. כתוצאה מכך נוצרה הבחנה יותר ברורה בין ימין לשמאל. הימין הינו לאומי במובהק, ואנשיו מציבים את המדינה בראש, גם אם הדבר כרוך בפגיעה אנושה בזכויות האדם במדינה. הקיצוניים שבהם נקראים לאומנים, שקוראים לאפליה של מיעוטים עד לפגיעה פיזית של ממש בהם. השמאל רואה את הפרט וצרכיו בראש סולם העדיפויות, ומאמין כי כך ייטב לחברה ולמדינה.
ישנם פלגים שמאליים קיצוניים בכל העולם, שכופרים בעליונות המדינה על חייהם, וחלקם אף מטיפים לאנרכיה, כלומר ביטול השלטון כליל. קיימות מדינות דמוקרטיות שבהן המערכת הפוליטית הינה דו-קוטבית, כלומר בנויה על שתי מפלגות גדולות שמתחרות ביניהם על הובלת המדינה. למשל, ארצות הברית, קנדה, איי בהאמה ובריטניה, אם כי לאחרונה מתחזק במועמד של הימין הקיצוני. במרבית המדינות האחרות בעולם מתחלק הכוח בין קשת של מפלגות ולא רק בין ימין לשמאל. בולט הוא הניסיון של צרפת בהקשר זה. בבחירות 2017 עמדו זה מול זה מועמדת הימין מארי לפן ומועמד השמאל ז'אן לוק מלנשון. אלא שהציבור הצרפתי היה עייף מההגירה ההמונית לתוך צרפת ומהקרבות כנגדה, ולכן העדיף את מועמד המרכז, עמנואל מקרון, פוליטיקאי צעיר שיצר מפלגה גדולה מאפס. ברבות מארצות אירופה קיימות מפלגות מרכז שמאזנות בין נאמנות לאומית לבין הצורך לעמוד על זכויותיהם של החלשים בחברה. האם ניתן לומר כי מפלגות ימין או שמאל נשארות כאלה לאורך שנים? לא בהכרח. המפלגה הרפובליקנית האמריקאית מתויגת כיום כימין. הנשיא הרפובליקני הראשון היה אברהם לינקולן, ולכן היא קרויה המפלגה הישנה הגדולה, GOP. אבל לינקולן דווקא היה קרוב לשמאל במצאו. הוא שחרר את העבדים באמריקה, הוא מאוד דאג לקשי היום. מולו עמדו הדמוקרטים, שהיו בעד המשך העבדות, 180 מעלות ממצאם כיום. ואיך נראה בפועל ההבדל בין ימין לשמאל? שוב ניקח דוגמה מאמריקה. נושא האישור לערוך הפלות הוא בבת עינם של אנשי השמאל האמריקני, כשייך לזכויות אדם בסיסיות בעיניהם. והנה, בתקופת נשיאותו של הרפובליקני ריצ'רד ניקסון, היה הרכבו של בית המשפט העליון בארצות הברית, ששופטיו מומלצים על ידי הנשיא, ברובו דמוקרטי. בעתירה שהוגשה ב-1970 על ידי אישה שהרתה בניגוד לרצונה במדינת טקסס, שם היו ההפלות אסורות, פסק בית המשפט העליון של ארצות הברית על אישור ההפלות, בפסיקה שנקראה רו נגד וייד. בשנת 2022 היה הנשיא מהמפלגה הדמוקרטית, ג'ו ביידן. בהרכב בית המשפט העליון של ארצות הברית דווקא שמרני, רפובליקני. הוגשה עתירה למניעת הפלות על ידי לין פינץ', התובעת הראשית של מדינת מיסיסיפי השמרנית, והיא התקבלה על ידי שופטי העליון, שמרנים ברובם כאמור. פסיקת רו נגד וייד בוטלה באחת. לאחר הפסיקה הזו, מדינות רבות בארצות הברית מיהרו לאסור על הפלות בשטחן. ימין ושמאל נוכחים גם בשדה הכלכלי. ימין תומך בתחרות חופשית, גם אם הדבר מביא לאושר מסנבר לעומת עוני מרוד של אנשים רבים. ארצות הברית, סינגפור, אירלנד ושוויץ הן כאלה. שמאל תומך בסיועה של המדינה לחלשים שבה, במימונם של העשירים. כך מתנהלים החיים במדינות סקנדינביה, בעיקר שוודיה, נורווגיה ופינלנד, וכן בפורטוגל. במאה ה-21 חלו שני שינויים בולטים במניעי הצבעה עבור מפלגה מסוימת או מועמד ספציפי, בעיקר בשל השפעתן הגוברת של הרשתות החברתיות. ירדה מאוד השפעתם של מצעי המפלגות או המועמדים, ועלתה מאוד העדפה של ראש מפלגה או מועמד לפי מידת הכריזמה שלו או שלה. במילים אחרות, הפופוליזם משתלט על מערכות הבחירות במדינות דמוקרטיות רבות. בישראל הימין והשמאל התמסדו עוד בטרם קמה המדינה. הימין הינו לאומי ובעל נטייה שמרנית דתית, ואילו השמאל תומך בשלום בין העמים ובזכויות האדם של כלל האזרחים והתושבים.
גם מפלגות מרכז קמו בישראל במהלך השנים, והן מהוות חלק בפאזל הפרלמנטרי. מעבר להעדפת אדם זה או אחר כמנהיג פוליטי, כדאי שנדע לאן חותרת המפלגה שאנו תומכים בה, הן במישור הכלכלי והן במישור המדיני-חברתי. כאזרחים שניתנת בידיהם החירות לבחור בהתאם למצפונם ורצונם, חשוב שנהיה אחראים לבחירתנו, תהיה אשר תהיה.